שלום לכל המאותגרים והמאותגרות שלנו, יום חמישי היום, זה היום החמישי גם של האתגר, חצי הדרך מאחוריכם, ויש לציין, לפי מה שאנחנו רואים בתגובות, בהצלחה די מרובה. הקניות של הסופר טרם הגיעו, המקרר די ריק, מנסה לאלתר איזושהי ארוחת צהריים בריאה, סלש אגב ארוחת ערב שאתם יכולים להכין, וחשבתי לצלם לכם כדי שיהיה לכם רעיון. אז מתאים גם לכל הטבעונים. אני משתמשת בעצם בקוביית טופו, ככה לא צריכה לחשוב ולהפשיר איזשהו חזה עוף או בשר אחר. חשוב להשתמש בקוביית טופו שרשום עליה ללא הנדסה גנטית. יש קוביות טופו שלא רשום עליהן. משתמשת בגרגרי חומוס שתמיד יש לי במקפיא. ככה אני מקפיאה אותם לשקיות. אפשר באותה מידה להשתמש בכל קטנית אחרת, בשוליות וחומוס וסויה והכל. ירקות שנשארו לי במקרר, ממש הגזר האחרון, קישור, בטטה, קולורבי, שתכף אני אהפוך אותו לריבועים, דלורית, עוד פעם זוכרים בהגבלה וזה אפשרי, וחלב קוקוס, אוקיי? חלב קוקוס זה משהו שגם אני משתמשת בו הרבה. יש הרבה מאוד סוגים של חלב קוקוס, אני אוהבת להשתמש בחלב קוקוס שהוא ללא תוספת סוכר, בקרטון, ללא חומרים משמרים, בניגוד לכל הפחיות, קופסות שימורים, שגם יש בהם את כל החומרים המשמרים. אז מה שאנחנו עושים זה בעצם חותכים את הטופו לקוביות, קצת מערבבים עם רוטב סויה, אני אצלה את זה בסיר, בינתיים לחתוך קוביות של ירקות, ונראה הלאה. אוקיי, אז אחרי שהקפצתי את הטופו ככה שזה ייתן לזה קצת טעם, לפני שאני מוסיפה את הירקות אני מוציאה את הטופו מהסיר, מוסיפה עוד מעט שמן, ומכניסה את הירקות. כמובן שהירקות שנתתי פה זה הצעה, אפשר לשים בצל, שום, פטריות, כל מה שעולה על דעתכם. סיר מלא בירקות כמו שאני אוהבת. מוסיפה את הגרגרי חומוס, מבושלים. מוסיפה בערך כוס של חלב קוקוס, ובגלל שיש בזה אחוזי שומן גבוהים, אני אוהבת גם לדלל את זה עם מים. תבלינים שאני אוהבת להשתמש בהם הם קארי, קורקום, מלח, פלפל. זהו, כיסינו עכשיו את התבשיל, מה שנשאר לעשות זה בערך לחכות 20 דקות, חצי שעה, עד כמה שאוהבים שהירקות רכים. בסוף להוסיף את הטופו, וזהו, שיהיה בתיאבון.